סכין אפ, אתה מזה. או, נראה לי זה רומאו. זה לא רומאו, זה הירוק הדתי. זה מישהי עם הירוק. אוסקר? או, שיט. או, שיט. מי נתן לי בלוק? אוי! תביא לי בלוק. תראו, האקדח כבר אצלנו. איפה האקדח? אבל חכה. חכה, חכה. איפה האקדח? אתה לא הרמת אותו? לא. שיט, הוא למעלה. האקדח למעלה? שיט, האקדח למעלה. רגע, רגע, מי זה שם על הלמעלה? מי זה על הלמעלה? מי זה על הלמעלה? איפה האקדח? על הגגון הקטן. בוא נראה. שיט, אני רואה אותו, אני לא יכול לבוא להגיע. טוב! אוי, אחי, נפלת בזה, באמת? כן, הוא נפל? לא, לא, מי מתי? אלא אם כן אתה סוגר שם מישהו ונעמד על הפתח. כן, לא, לא כשהוא נעמד, אתה יכול גם לפתוח את הארון ואז זה לגמרי. אלפא, למה אתה תקוע למען? מי שרוצה לרצוח אותו פה, לא יודע. ואתה יודע שאם אתה... אוי, גם היית תקוע נראה לי, לא. אוקיי, נראה לי ינקי זה הרוצח. גולף, גולף, אני תקוע, מי זה? אני תקוע בשטח. אני לא יכול, אני לא יכול לזוז, אני תקוע פה גם. אלפא וגולף, אלפא ו... למה אני תקוע? אני תקוע. מאיפה אתה, למטה? אז טוב, אני ארוג אותך. וואי, זה שמתחתי. אני ארוג אותך, ינקי, וזהו. לא, אבל אז... הנה, זהו, הרגתי אותך. אבל עכשיו נופל לך אקדח. אני יודע, מישהו אחר לקחת אקדח. הוא פה למטה, הוא פה למטה. זה שנעלת היה רוצח? הוא פה למטה, כן. מי שלמטה הוא עוזב עסקי. וואי, איזה פחד, אבל הרגש למטה. וואו, הרוצח שבמרצה. הוא תקוע, הוא באמת תקוע. הנה אתה... ניסיון נחמד. אוקיי, רגע, יש פה עוד אחד שמת... שלום. מה זה? מה? איפה הבן אדם? הוא תקוע. בוא נעשה את זה כמו בסרט עם ה... טי ני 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 ני. לא, זה לא זה. אני יודע שזה לא. אני יודע. בסדר, אבל יש לך עוד אחד. מי רוצה להיות על ספת המטופלים? אני בסטנדר, אבל אני מפחד שתרצח אותי. אתה נראה לי כמו... וואי, בואו נעשה. יש לי מה זה רעיון טוב. בואו כולם למחסן. כולם להיות במחסן. נראה לך. כן, ממש. מעניין למה אתה רוצה שכולם נהיה במחסן. כולם להיות במחסן. אוטל. כולם למחסן. אוטל, אני מבחן. אני מבחן. אני לא סומך על מה שאתה. אני עובד במי שלא. בואו למחסן. למחסן? חייבים להיכנס? כולם פנימה. אוקיי, מה אתה רוצה? לחקור אותנו כאילו? מה אנחנו עושים? אחי, אסור לך לתת לנו בלוק ככה, מה זה? זה לא הגיע. היי, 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 היי. מי זה רוצח? תענה לי. אני אומר זה אוטל. אני בייסטנדר, אני אומר לכם. אוטל, אוטל, אוטל. שכולכם תרצו קיו ואל. קיו ו... אוקיי. זה אוטל. אוקיי, זה אוטל. זה אוטל! אמרתי לך. זה אוטל, יא בטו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 ט
let's play a game. אמרתי לך, אמרתי לך שזה... למה אין פה... I would like to play a game. בואו, בואו, בואו. היי, הוטל, היי. אתה... בואו, שניכם תשבו פה באמצע. אתה לא רק כחול היום. שבו, זה משחק מאוד נחמד. מי שבורח, מי שבורח. אחי, אני מחיים את הבורח, חבר שלך מת. כאילו, חבר. לא, תעשה סיבוב, תעשה סיבוב, תעשה סיבוב, תעשה סיבוב. לא, אל תרצח אותי. אני אעזר אותך, אתה ככה קח את החבר שלך. אל תרצח אותי. לא, אל תרצח אותי. איזה מסריח אתה. מי זה, מי זה? אני שמעתי דלת נפתחת ומישהו יוצא, הנה מישהו בחבר. בוא נשחק את המשחק, אני אומר לך בוא נשחק, משחק. אבל המשחק שלך לא אוהב אותו. טוב בוא נשחק, מה אתה רוצה? מה? המשחק הולך ככה. שאני אשב עם הגב לכיוון הקיר, הנה. אל תהרוג אותי. תקשיב, בוא נשחק, תקשיב, שב באמצע, שב באמצע, מי אמר לך לשבת? יש לך קרחת, אתה יודע? שב באמצע. יש לו אשכרה קרחת. תגיד. כן, אנחנו נשים בקרחת. אתה רוצה לשבת באמצע או שלא? אני ארוג אותך עם העיניים שלי לבדם. תסתכל את העיניים שלו, תסתכל את העיניים שלו. שב באמצע, יא. וואי, באמת. מה כל כך מסובך? כן! עכשיו תקשיב, בוא נעשה, תקפוץ 10 קפיצות ואז תגיד קרובנגה. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, קרובנגה!
תלך אקר אתה רובה, תיקח את הרובה, תיקח את הרובה, איזה נוב, איזה נוב, איזה נוב, היית רק אחרי את הרובה, אני לא מאמין שלא לזלת הרובה. אני אתלך הזדמנות נוספת, שב באמצע, שב באמצע. מה אתה חושב, אתה חכם? אני יכול לראות את הצעדים שלך, אני יכול לראות לאן אתה בורח, נו, די. זה לא חוכמה, זה לא חוכמה, טוב, משחק, משחק. אני יכול לעשות לך משחק? אז קדימה, בוא לאמצע, בוא לאמצע. זה מצחיק, זה אתה. שב, שב, יפה. בוא נעשה כזה משחק, תקשיב, תקשיב. בתוך הזה בפנים. אתה צריך, פה הוא פה בפנים, אם אתה רוצה אחרי זה נפנח את הדרך, תבוא את האור. תקשיב, תקשיב מה הולך לקרות. אתה רואה פה את המדרגה הזאת איפה שכל העצים אמיתים? כן. יפה. סוף המשחק אחי.